רוצה לקבל את המייס. מייס? למה רבצת לי? סליחה, לא התכוונתי. נפלת. די, די, די. די, זוז, זוז. קישטה, רחוק יותר. מת. דף כל כך רחוק. אוקיי, זהו. קנה, ידיים למעלה. אל תהרוג אותי. אין לך בגדים. אני מקווה שלא תרביץ, תרביצי אני אמור. אני לא מרביץ לך. רגע, לירן, מתת כבר פעם אחת בשרת? רק פעם אחת. לא... אפשר אלייטרה? כן. סנטופידוס! לא יפה. אתה ידעת שלא יהיה לי ארמור ועדיין עשית את זה? לא! לירן! הייתי 26 לבלים! באסה.